למה אנושי? פעם אחת, לא, זה בלכל אחת. איזה צמון, איזה צמון. רק יצאנו. תגידי, מה, אתה בא את זה לתת פה הבית? לא. עובד בבית כמו שזה? בית לא חוש. למה לא בבית? כי את לא מסתובבת בבית, בגלל שאתה הרבה שערות. אומרת שלא מסתובבת בבית בגלל שאתה הרבה שערות, זה לא ברור. תגידי, מיטל, מה קיבלת מבעלך ליום הולדת? אייפון. זה הכל? למה צ'יקה? לא רצית עוד משהו? כן. אולי משהו לתת, כמו להולדת? כאן ובעל מקצוע. מה את חושבת שהבחור הזה? מוסיף לנו. אם את מכירה מקצוע כזה בכיף, תביאי את הכיף, תיקח לך? קודם כל, את בטיפול נכון, הוא בעל מקצוע. הוא בעל מקצוע, זאת אומרת שאני... מה נשאר לנו? וגם. גם, אוקיי. אז זה קודם כל, את רוצה להגיד בית פה שאני לא אשגר לך את המוח גם כן? תעשי לו את זה רק בחר. מה אני ילד? מה אומר לך? גם מקרב? או כבור בקרב? אולי. לא, רק בעל מקצוע הוא לא פתגם, לא בעל מקצוע. את צודק, אני פתגם הוא בעל מקצוע. אבל, אז מה את אומרת? הכלב נובד ב-2 ל-4? מה זה לא מקצוע? גם את כבר יודעת שאני מתעסק בנושא של סרטים, לא? כמה מה שבא? מאמן סרטים? יפה מאוד, עכשיו אני אחזור לעניין של ה... כי זה פשוט... לא, כן, אבל גם מאוד להקציב את ההפרעה, האיכות שלה? את נפגשת איכות? מה, הוא קרא לה את הכי גדול? זה כלום צ'יקה, לא יקרה עכשיו, לכן אני חושב שזה הכל. אני לא מספק על זה חלילה, אני לא מבינה, את מתביישת לבקש ממנו אייפון יותר גדול? למה? מה העניין של לבקש ממנו אייפון יותר גדול? שתביא לך אייפון מהרבה מקום, שיהיה לך אייפון גדול, וגם, הוא לא מסוגל לך איזה נסיעה. איפה? היה טוב? יקר? הטיול היה יקר? סתם? כמה הרבה? הרבה מאוד? טוב, יצאי. לא, אל תתביישי. אל תתביישי. אם את תעלה בין פעם להגיד, תגידי, אל תתביישי. אין שום סיבה להתבייש לזה. פשוט אין שום סיבה להתבייש לזה. גם אני הרבה פעמים שאני שם הרבה, אני לא מתבייש לזה. אשתי, שאני גם כן אייפון זה הולד. כן. קניתי לה הכי גדול, הכי חזק. וגם קניתי לה לא אחד שניים. מיד שמתי הרבה כסף. תודה. אני בן אדם באישה. באמת, זה לא נראה כאילו, עכשיו בן אדם בחיים, אני מאוד לא באישה. לא מזמן, מכרנו דירה. אני ואשתי מכרנו את הדירה שלנו. את רוצה לספור באזור של ירושלים? לא, איזה רחב ירחב, היה לי כסף.
בדירה שלנו. עשינו את זה דרך חיבור.